شو هم؟ موديلات السعيد كهزان سورة الحادث سلسلة الدخول بكورات الموحل في مملكة كوهنين في مملكة كوهنين الشيء بخي أدم نمشيخ التيم العز ودولا ودرخ كولم ولخ ومتغلي بنצח كيومو אותו העוז אשר נתן השם לעמו בתור ליבן ומוכן של המומות וממנו קווים נוראים ונפלאים נסתפים בכל צידי הרוח והמעשה האנושי וכולם ביטחון חזרת קומתינו ובגדל השלמה כן, הספר הזה הוא מסילת ישרים של תחיית האומה ושל המדינה לאור הבעיות והסיבוכים אך מפלס את הדרך אל האור ופה נוגעים לנקודה מרכזית והיא להבין מהו עם ישראל כאשר נבין מה שזה עם ישראל אל יחדלו הספיקות והמתחים המחלוקות והמתחים שנמשכים מאז הקונגרס הציוני של באזל בשנת תרנ"ח עד עצם היום הזה, כולל אתמול. ויכוחים על אופי המדינה ואופי התחייה. בשביל לענות על השאלה הזאת, צריך להבין מה זה עם ישראל. ואומנם עם ישראל כולל אנשים שונים בכיוונים שונים אבל לכן צריך להבין מה המציאות הנשמתית של עם ישראל לא רק בפועל מה קורה ולאור מה שבפועל מה קורה, נצליח לכנסת מה לעשות, לפעמים ככה, לפעמים ככה. כמובן, בינתיים זה מה שיש. אשרינו שזרינו למדינה, ולא לטורקים ואנגלים, אבל בסופו של דבר, צריך לדעת מה זה עם ישראל. עכשיו, עם, כל עם, יש לו אופי, יש לו מהות. איך זה נוצר?
האם העם יוצר את ההיסטוריה שלו? כמו ההיסטוריה יוצרת את העם. ויכוח גדול בפילוסופיה של ההיסטוריה. היסטוריוזופיה. אנחנו יותר רואים שהעם יוצר את ההיסטוריה שלו. שני עמים באותה היסטוריה מגיבים אחרת. אבל איך הוא התחיל העם הזה? איך הוא נולד? איך נולדו עמים? בהתחלה היו על פני כדור הארץ משפחות, משפחות, אחר כך שבטים, אחר כך פרובינציות, אחר כך התאחדו הפרובינציות והפכו לעמים. אבל בין שבהרבה עמים עד היום הזה יש עצמאות, אוטונומיה חלקית לפרובינציות, ארצות הברית, כך וכך מדינות, גרמניה גם, כל פלח יש לו בחירות פרטיות, מה שקורה בפלח. אומנם גם בארץ יש בחירות למועצה המקומית, אבל זה לא, אבל לא אותו קנה מידה. ‫נכחתי לך אחרונה? ‫-מוח אתה עד נהיה, ‫אנחנו נהיה שעשו, ‫אתה צריך לנו נהיה שמרות, ‫אז נהפש כולך לא יכולים. ‫התאחדו, התאחדו. ‫אבל זה לא הנושא שלנו, ‫אצל העמים. ‫ההיסטוריה יוצרת את העם, ‫העם יוצר את ההיסטוריה. או שזה מורכב בשניהם. היסטוריה הכוונה, יש אוכל, אין אוכל, יש מלחמות, אין מלחמות. העמים שחיים באפריקה ובארצות החמות הם הרבה הרבה פחות חרוצים ומצליחים מעמים שגרים בארצות הקרות. למה? בארצות החמות לא צריך בית, בקתה, לא צריך חימום, לא צריך לעבוד קשה, יש אוכל על העצים, אדם לא מתאמץ, אז הוא נשאר. פרימיטיב. בארצות הקרות אתה צריך לבנות בית, אתה צריך לחמם, אתה צריך לעבוד קשה, להשיג מזון. לפעמים יש רעב. רעב תפוחי אדמה באנגליה לפני 140 שנה. לפני 180 שנה, מתו מיליון אירים מרעה. אומנם גם בארצות, באפריקה לפעמים יש רעה, באתיופיה הרעב הגדול. לא יודע אם העולים מאתיופיה זוכרים את זה, זוכרים, סיפרו להם. אבל ודאי, בארצות הקרות הרבה הרבה יותר קשה. והקושי מפתח כישרונות אצל האדם. ומה העם שהיה לו הכי קשה בהיסטוריה? זה אנחנו. בלי סל של ספק.
לכן יש לנו הרבה גישרונות. ככה יש שטוענים. זה לא נכון. אלא, הקדוש ברוך הוא יצר אותנו. הוא יצר, ריבונו של עולם, בכוח, בלי לשאול אותנו, עם מהות מיוחדת. והוא החליט, הקדוש ברוך הוא. והמהות הזאת זה התורה. זה נקרא כפה עליהם הר כגיגית. הוא מכריח אותנו להיות עם נשמה שהיא התורה. הוא לא שואל אותנו. איך הוא כפה עלינו? גם זה במהלכים היסטוריים. אברהם, מצרים, יעקב, שבטים, גלות, מצרים, הבסוף. נולד עם. והעם הזה יש לו אופי אלוקי, נבדל מכל אומות העולם. אבל משהו כפה, וזה לא אומר שיש. זה אומר שזה זה בכוח, זה לא בפועל. הילד הזה יש לו כישרון עצום במוזיקה. הוא מוזיקלי, אבל זה לא אומר שהוא מוזיקאי. בשביל זה הוא צריך לעמוד ולתרוח. זאת אומרת, יש הטבע הישראלי שהשם הטביע בנו, ויש אחר כך מהלכים היסטוריים שהקדוש ברוך הוא מגלגל להוציא מן הכוח אל הפועל. את הטבע הזה. רגע, אתה מכניס כל הזמן ריבונו של עולם, אלא מה? ואתה רוצה להסביר את זה לריבוני? הרי הוא לא מאמין בריבונו של עולם. ואם הוא מאמין בריבונו של עולם, הוא לא מאמין בתורה. אז מה, אתה משכנע פה משוכנעים? אנחנו אנשים יראי שמיים משוכנעים. לא צריכים. כל המילים האלה שמספרים לנו את הראש. והאנשים החילונים זה ידבר אליהם. תשובה. זה כן ידבר אליהם. א', רוב עם ישראל הם מאמינים בשם, גם אם הם חילונים, וגם לומדים דברים. עם ידיעות האחרונות, מדפיסים, מורה נבוכים, כוזרים וזה וזה, זה לא בשביל הישיבות, זה בשביל האנשים של ידיעות האחרונות, גם הם רוצים ללמוד. הם מרגישים, הם חשים שיש פה משהו בישראל. אבל אתה לא יכול לדבר בלי ריבונו של עולם. בלי ריבונו של עולם הכל נופל. מה אתה רוצה להסביר? אבל בכל זאת, זה קצת רחוק. אז השאלה היא, איך מגיעים אל ריבונו של עולם? כדי להגיע לריבונו של עולם, צריך לדבר על עם ישראל קודם. זה מהלך מורכב. לכן המאמר הזה, המילה הראשונה, האחדות האלוקית. המילה השנייה, אלוהים חיים מלך עולם. שורה שנייה, ברוך הוא וגדול שמו. שורה שלישית, דבר השם האחד, האחד ממש. שורה חמישית, קורא הדורות בראש. שורה שישית, צלם אלוקים. אחר כך, תפיסה פירודית. טוב. אחר כך, חוזרים להשקפה שלנו. אין מה לעשות.
בלי ריבונו של עולם, אתה לא יכול להסביר כלום. אתה גם לא יכול להסביר בן אדם למה צור ציצית. יכול לומר, זה נחמד, זה יפה, זה מגניב. זה לא ציצית, איך אתה יכול להסביר? בקושי אתה יכול להסביר. ואהבת לך כמוך, בלי ריבונו של עולם. וגם זה בקושי רב. לכן לא כתוב אהבת לך כמוך, כתוב לך כמוך, אני השם. הרבה מצוות חברתיות, אני השם, אני השם. אבל יש יהודים בארץ, יש להם הרבה אהבת לך כמוך, אבל לא מאמינים בשם. סימן שהם מאמינים בשם. אבל הם לא מודעים לך. אז התקדמנו. יוסף, שאני לא צריך ללמד אותו אמונה בשם. אני צריך לגלות את האמונה בשם שגנוזה בליבו. למה זה קשה להגיע לבת הרך אגב? למה זה קשה להגיע לבטח גם אותך בלי אמונה בשם? כן. כי בעלי החיים אוכלים אחד את השני. כלי דוב פנדה, נכון? דובה. נולדו לה שני ילדים. זורק את זה. זה כראש. טובים, צריך הגלה כפולה, שלא עובר בדלת. את לא אוהבת ילדים? כן. בעיקרון, יאו. הם אוכלים אחת את השני. על ידי שהם אוכלים אחת את השני, הם שורדים. לשרוד או לא לשרוד? לשרוד או לאהוב? עכשיו, יש שאומרים את זה בפה מלא. צריך, אם אתה רוצה להתקיים, צריך לאכול את כולם. אתה צריך להיות סופרמן. יש כזה גיבור לילדים, סופרמן. לא יודע בדיוק מה קורה שם, אבל יש לו כישרונות עצומים. אז הוא שורד. אבל אין, גיבור ילדים, לא יודע מה זה, הבדל בסופר. אינפרה, איך אומרים? פיינט, זה חלש באנגלית. פיינטמן, כבר ראיתם. גיבור כזה שהוא חלש. לא, צריך להיות גיבור. הוא יודע לעוף בסופרמן. זה נובע מניטשה, שדיבר על האדם העליון, שממנו למדו הגרמנים, סילפו, אבל למדו ממנו. הגזע נבחר. יש גזע נבחר, ויש כל מיני איזה נמושות. אז מה עם הנמושות? הם סתם מרבידים. אז מה אתה מציע? אז להרוג אותם, תראה. בוא, נהיה הגיוניים קצת. יש אדם, הוא בבית חולים, הוא חולה סופני. הוא סופני. אתה צוות של מכשירים, אבל תהרוג אותו. הגיוני, טוב. בית, יש אדם, הוא משוגע. לא מצליחים לרפא. זה חיים זה? מה? נהוג אותו. הלאה. יש צוענים. זה חיים? צוענים? פרימיטיביים, מטומטמים וזה? חבל. חבל עליהם, חבל על אנשים. נהוג אותם. אחר כך יש קומוניסטים. זה אנשים. עם הראש לגמרי. מטורף ומבולבל. נהוג אותם. אחר
אחר כך כמובן היטלר הגיע ליהודים. זה רקב המין האנושי אלה. הם עושים את הכל. הם אחראים על שפיכות הדמים של מלחמת העולם הראשונה. שמתו הוא לא יודע כמה 20 מיליון אנשים. כי בכספם הם מימנו ודחפו את ראשי הפוליטיקה להיכנס למלחמה. לא יהיה שקט בעולם עד שנהרוג את כולם. כל זה לא ואהבת לרעך כמוך. אבל הוא אומר ברור, ניטשה מדבר ברור, האדם העליון, היטלר מדבר ברור, לחסל את כל הזבל האנושי. יש אנשים, הם לא יגידו לך דבר כזה. אבל זה מה שהם חושבים. שכדי לשרוד, צריך להיות חזק והישגי. מי למשל? אתה מקבל ציון 8 בכיתה א', אתה ציון 4, אתה ציון 7. הבנתם את הרמז, הבנתם את המסר. לך, יש תקווה, אתה בדוחק, הוא, נה. מה זה צריך להיות? כי הוא טוב במתמטיקה. ומי שיכול לומר לי, מישהו מכם כבר השתמש בחיים במשפט פיתגורס? מישהו כבר השתמש? אולי אפילו לא זוכר מה זה? שמשולש עם זווית ישרה, הריבוע של זה, שם לריבוע של זה, לריבוע של זה. מישהו משתמש בזה? לא. אתה שווה. מה אכפת לי מאחרים? אכפת לי מעצמי. אז גם עם אדם, בפה, הוא אומר, בהבדלה כמוך. זה לא בטוח שבמעשים הוא אומר את זה. אלא הוא אומר את זה כי לא לומר את זה, זה לא תקינות מדינית, זה לא פוליטיקלי קורקט. אבל זה לא בטוח. שככה הוא מתנהג. אומות העולם, אכזרים, רשעים, אי אפשר לתאר מה קורה שם. אל תיסע לאוקראינה, אל תיסע לאפריקה, אל תיסע לאף מקום. מדינת ישראל היא המדינה שיש הכי הרבה חסד חינם מכל כדור הארץ. 40% מהאנשים מתנדבים. למה? כל מיני. מקיימים בהבטלה כמוך. כפשוטו, לא בדיבורי. דיבורי זה זול, דיבורי. כי צריך לומר בהבטלה כמוך, אחרי. אתה לא אין. כדי שיהיה ממש בהבטלה כמוך, צריך להבין את העניין האלוקי שאדם הוא מצלם אלוקי. אז הוא יקר. הוא בעל מצלם, הוא בעל ישראל, צריך להבין. בנים אתם לשם. צריך להאמין שיש סגולה ישראלית. שיש סגולה ישראלית שהוטבעה בנו על ידי ריבונו של עולם. ושהלכה והתגלתה במהלך הדורות על פי עלילות ההיסטוריה של ריבונו של עולם. אחרת לא תצליח לאחד את האומה. איך אתה רוצה לאחד את האומה? כולם יצביעו בכנסת על דבר אחד. רעיון מבריק. יש רק בעיה אחת עם הרעיון הזה, הוא לא פועל. עכשיו נקרא פה
כל זה היה הקדמה 25 דקות פחות. זה חשוב, אחרת לא יודעים מה הרב סולה רוצה מהחיים שלנו. מה הוא רוצה עם כל המילים האלה? שלשלת הדורות והקורות המאוחדת של המחד כהנים, מחיה אדם וריד עם זה, מה? מה הוא רוצה מאיתנו? כן, שלשלת הדורות. דור אחר דור. דור לדור ישבח מעשיך. דור לחכמה. והקורות. קורות זה היסטוריה. המאוחדת. גם מחלוקת. האם היסטוריה של העם בכלל זה אירוע, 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 או זה רצף אחד. זה רצף אחד. היסטוריה שאני רצף אחד. רפס רצף מורכב. מצרים, ארץ ישראל, גלות, ארץ ישראל, גלות, שיבת ציון. הכל רצף אחד. כל מיני אירועים. כמו שאתה רצף אחד, אתה ישן, אתה מתרחץ, אתה מתבלל, אתה אוכל, אתה לומד, אז אתה כמה אנשים. האדם הישן, האדם הלומד, האדם האוכל, האדם המתרחץ. יש לך פיצול אישיות. לא, אין לי פיצול אישיות. זה אותו בן אדם שמתרחץ ושאוכל ברכת המזון, אותו בן אדם. אתם? שם ממלכת כהני השם. זה הגדרה של עם ישראל. ממלכת כהנים וגוי קדוש. הגויים הם ממלכת מדענים, ממלכת טכנולוגים, ממלכת אומנים, ממלכת אמיצים, ממלכת מסודרים, ממלכת כלכלנים, ממלכת חיילים, שומרים. אנחנו ממלכת כהני השם. הכהן הוא עובד בשביל השם. כי ספרי כהן ישמור דת ותורה יבקשו מפיו כמעל ארבע שנים. ממלכת כהנים וחיי אדם. הכהנים הם לא סגורים בבית המקדש. יש תורנות, משמרות. משמרות כהנים. 48 משמרות, וזה 24 משמרות. הכהן, פעמיים משמרת שבוע. 24, 24. חגים, משמרת יותר צפופה. שבעה ימים משמרת. וגם בשבעה ימים הוא רק עובד יום אחד. אז מה עושה שישה ימים? כוננות. וגם ביום האחד הוא לא עובד כל הזמן. אז מה הוא עושה? כוננות ג'. אז מה הוא עושה כל השנה? כל השנה? ספרי כהן ישמרו דת ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבאות הוא מסתובב בארץ, ועל הכפר הזה, מחר שיעור. אפשר לדבר עם כבוד הכהן, בבקשה. תראה ילד שלי, תראה אשתי, תראה בעלי, זה וזה וזה. מסתובב מכפר לכפר. אז מה הוא אוכל המסכן? תרומה. תרומה גדולה ותרומה למעשה. ואם לא נותנים לו, בסדר, נותנים לו. מגיע לכל מקום. פלאץ'. סל מלא, הוא גרי גרי, אני לא יכול לאכול כל זה וזה. כך, כך. אז והוא מכוון, מדריך. הוא מחנך ביד. גם שמואל הנביא, היולך ממקום למקום. יום אחד פה יום. חפה, היום זה יותר קל. יש רדיו, זום. עם זום יצרתי, זום.
זיזול וזה וזה. אתה יכול להיות בכל מקום. זה לא כמו להיות ממש, אבל... איך אפשר להיות ממש בכל מקום? אתה מוכן לבוא לתת שיעור ב... לא יודע איפה. מקום זרוק. אבל אני לא יכול, אני לא יכול. בזום, בבקשה בזום. ואז הקורונה, הזום התגלה, ואז לא מרפים מהבן אדם. הוא כבר לא יכול לומר, אני לא יכול לנסוע את זה רחוק. זום. בסדר, שיהיה זום. אתה מוכן שיעור זום הערב, רבע שעה? אם זה מקום רחוק, מה אני אעשה שעה וחצי, שעה וחצי, רבע שעה? מה זום? קליק, זה עדיין שיעור. זה שיעור לנשים. נשים יש להם זמן לצאת מן הבית, כוח לצאת מן הבית ולנסוע לשיעור. זום. אני רואה פה 20 נשים. 300 נשים. נכון? זה לא אותו דבר. אבל יותר טוב מכלום. אז הכהן, הוא כהן השם בחיי האדם. נכון, בית המקדש, מקום עליון קדוש, אבל בחיי האדם. נמשכתי מאז ועד עולם. מאז מתן תורה. מאז יציאת מצרים. זה נמשך ונמשך. בדרך ההיסטוריה להיות ירידה, בדרך כולם, הולך ומתגלה בנצח קיומו. נצח קיום. נצח ישראל. עמים הם לא נצח. הם חד פעמים. גם חד פעמי זה שאתה. חד פעמי 100 שנה. חד פעמי 1,000 שנה. 5,000 שנה. אנחנו לא נגיד חד פעמי. הנה. חד פעמי. חד פעמי. זה טוב. יש דיון בפוסקים. חיים החד פעמי. אחרי שגמרת לאכול, הוא מוקצה או לא? הוא מוקצה. כי אדם לא משתמש בחד פעמי פעמיים. יוצא שהוא מוקצה מחמת גופו. הוא לא שווה כלום. אז מה, אז נשאיר על השולחן? לא. גרב של ראי, הוא מלוכלך. אפשר לזרוק לבח. אבל זה מוקצה. אז אותו דבר העם, הוא חד פעמי. וכשהוא גמר, הוא מוקצה. אפשר לזרוק אותו לפח. לא צריך. זורק את עצמו לפח לבד. אז, ואנחנו נצח כאילו, שאותו העוז אשר נתן השם לעמו, השם עוז למוליד עליהם. ישראל יקחו עזים, יש לנו כוח. כוח רוחני, כוח ארגוני, כוח צבאי גם עכשיו. בתור לב ומוחד של אומות. הערה 7, לב האומות ידוע, כוזרי. מוח האומות, תיקוני זוהר. וזוהר. אותו דבר. וממנו קווים נוראים ונפלאים מסתווים בכל צדדי הרוח והמעשה האנושיים. יש לנו השפעה עצומה על כל המין האנושי. התנ"ך חדר בכל מקום. בנצרות, 2 מיליארד. באסלאם. 1.3 מיליארד. בתרבות המערבית, החילונית, גם 1 מיליארד. אפילו עמים רחוקים, סין, יפן, זה הגיע. או ישיר או כלי שני. אי אפשר לתאר. אז יש גויים בגלל זה מאוד אוהבים אותנו. תודה רבה. יש יסודים אותנו. תודה רבה שבלבלתם לנו במוח עם כל האיסורים שלכם וכל הלוטרים. אי אפשר כבר לרצוח, אי אפשר לגנוב, אי אפשר... מה? תן לבן אדם לחיות. מה זה 10 דיברות?
אם קוראים עשרת הדיברות ככה, לא, לא תרצח, לא, לא, לא תגנוב, לא, לא, לא תנאף, או לא, תרצח, לא, תגנוב, לא, תרצח. זה לא אני ממציא את זה, יתו בספר הזוהר, לא, תרצח. יש בדיחה, שרבינו שבר את הלוחות. אז היה חתיכה, יתו תרצח, עשיו לקח, תנאף. אמונה לקום, תגנוב. והיה, לא, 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 לא. לא, אנחנו לקח. הכל לא, הכל לא. בצבא אומרים לו, תגנוב, לא יהיה לך. לא תגנוב, לא יהיה לך. אני לא מדבר בהתחלה על המרכזיות של דיבורת ישראל. נראה על פנם שהוא לא תפס מקום מרכזי כמו אב. נוסיף על הרב קוף, אב. כאילו, נראה שמה שנקרא אורות, אורות, כל הספרי האורות הם יותר מרכזיים, גם בעולם הישיבות, ופחות העיסוק בזה. אתה אומר שבישיבות לומדים פחות הספר הזה מספר האורות. כן, ככה נראה. לכן, ראשי הישיבה יכריחו אותי ללמד את הספר הזה. ובטענה שלך. זה אתה גרמת את זה, תתלו אותו. הם אומרים, זה לא נלמד. אז כבר לחצו אותי, שצריך להוציא פירוש על הספר. טוב, יש לי שם שיעורים על כל הספר. אולי יצאו שיעורים. בגלל ששאלת, אתה תשרתב את הארוך. את השברים שלי, הנתיבות ישראל. ככה סותמים את הפה. נכון. אבל אל תדאג. בסוף ילמדו את זה. אפשר לעשות דברים יותר פשוטים. לתמצת את המאמרים. נקודות מרכזיות. אפשר. כי פה זה ארוך ומסואף, נכון. וממנו קמים הורים יפלי מסתבים ועוד רורסים, ועל כולם ביטחון חזרת קומתנו גולדנו השלמה. זה בטוח, כיוון שהנחצר ישראל ועוז והשפעה, זה בטוח שנקום לתחייה. תפשין. תפשין. עוד לא הייתה מדינה. תפשין, היה הפך במדינה, שואה. לא, ביטחון. הברית, וכן הוא דיבר עכשיו, מה שלמד היום, סגולת ישראל. עכשיו, עוד כמה שורות. הברית הכרותה מאז, על פי הדברים האלה. על פי דברים האלה קראתי איתך ברית. השם קראת ברית. לא אנחנו קראת ברית. השם קראת ברית עם אברהם ועם משה, לא כתוב שאנחנו קראת. כלומר, השם החליט. זה ברית חד צדדית. זה לא תלוי בנו. אתה לא יכול לומר. אני לא רוצה להיות יהודי. אז אני פטור למצוות. לא נכון. כמו שהחבר'ה שואלים, האם אדם דתי חייב שבת? גם חילוני חייב. לא שואלים אותו. כפה למחקילית. עכשיו, הברית הזאת היא ברית שכופה עלינו את הטבע הזה, והיא גם ברית שמצילה אותנו לנצח. אשר יסודה נעוץ במעשה אבותיה של האומה. כלומר, נשמת עם ישראל ההיסטורית זה אברהם. יצירה אלוקית מופלאה מיצחק. אברהם ולא ישמעאל, יצחק ולא עשיו, יעקב וכל בניו. מה שיש בעם ישראל בתור כלל, שיש באברהם אבינו בתור פרט. זה הגרעין הרוחני, אברהם אבינו. היא הנתונה לדורות עולם, הברית הזאת, נצחית.
בכל פליאות חייה. חיים של עם ישראל מופלאים, לא דומים לחיי אברהם. לפעמים גם בצרות, כמו גלות מצרים. שכלפי פנים וכלפי חוץ, כלפי הגויים, השפעה על הגויים, אנטישמיות של הגויים, ובפנים, ובכל סבילי השפעתה, שבידים שלא ידים לכל אדם אשר עומדי אדמה. באופן מודע או לא מודע, אנחנו משפיעים על כל המין האנושי. כי אנחנו במלאכת כהנים וגוי קדוש. לכן אנחנו משפיעים להשפעה מופלאה. אחר כך הוא מביא כמה פסוקים, 10 שורות, 15 שורות, על הברית. אחר כך הוא מדבר על שיבת ציון, ויד השם שפועלת, ושבסוף אומות העולם יכירו בזה. שנת תש, בסוף באמת יכירו. טוב, עד כאן היום, בספר הזה, כ"ז, מינוס 8 קוראים.